חדשות הערב. הסערה בעקבות החשיפה בכאן חדשות, שר האוצר סמוטריץ' והקפאת הכספים לחברה הערבית. בלי המכינה לא הייתי יכולה להגיע לאן שאני היום, כי זה עזר לי להשתלב יותר נכון. הסייר שירה במחבל שרצח את חברו חן אמיר בתל אביב בשיחה עם כתבנו. לא יוצא לי מהראש אפילו לשנייה. לשנייה, אני שומע את הנשימות, אני רואה הכל. באיחור של יממה, נתניהו מגנה את המתקפות על ראש השבק. פרסום ראשון, המפכ"ל במתקפה חריגה על הממשלה, מיד הפרטים. הנתונים נחשפים, זינוק חד במספר גנבות הרכבים בישראל. איזו עיר עלתה לראש הטבלה? ברגע שהאוטו לא נמצא בחנייה, היה לי ברור שהאוטו נגנב. השכונה שאני נמצא בה היא כמו בופה של הגנבי רכב. פרויקט מיוחד של דוב גילהר, מסע בכפרים בגרמניה שנשלטים על ידי הימין הקיצוני. החלק השני בפרויקט יומנה של קלי, האימא הצעירה שנאלצת לעסוק בזנות בלילות, חושפת את הלקוחות ביניהם בכירים במשק. אתה נשוי ויש לך ילדים, אז למה להשתמש בזונה? וגם ההורים שנאבקים ללמד את הילד לנהוג בעצמם כדי לחסוך את הכסף למורה נהיגה. זה מטורף. להורים שלי יש 6 ילדים, זה מלא כסף. שלום לכם וערב טוב. סערת הקפאת הכספים של שר האוצר סמוטריץ' לחברה הערבית שנחשפה כאן אתמול ומונעת גם תוכניות לשילוב ערבים באקדמיה ממשיכה לעורר הרבה מאוד ביקורת. השר סמוטריץ' טוען שהן מעודדות הקצנה, אבל ראש המל"ל בהמלצה ביטחונית חד משמעית אומר לו שבדיוק להפך, הן דווקא מפחיתות טרור. ואנחנו פותחים בך מיכאל שמש, כתבנו הפוליטי, ואחרי החשיפה שלך כאן, בכירי משרד האוצר יוצאים עכשיו נגד השר, והביקורת שלהם מתמקדת בחשיפה שלך על עצירת הכספים לרשויות מקומיות. נכון מאוד, ההחלטה של סמוטריץ' לעצור את העברת 200 מיליון שקלים שהובטחו לרשויות הערביות בממשלת השינוי על ידי מנסור עבאס ואיילת שקד, ואנחנו חושפים הערב ביקורת שנשמעת בחדרים הסגורים בתוך משרד האוצר של בכירי אגף התקציבים נגד ההחלטה הזאת של סמוטריץ'. הם גם מזהירים ואומרים ההחלטה הזאת של שר האוצר תפגע אנושות ברשויות הערביות. הכסף הזה, 200 מיליון השקלים, מדובר על כסף שהובטח לשוטף לאותן רשויות. הרשויות בנו על הכסף הזה, התחייבו, והמדינה אחרי זה עלולה להצטרך להיות זאת שמוציאה אותם מגרונות בהרבה מאוד כסף. גורם באוצר תוקף את ההחלטה הזאת של סמוטריץ', אומר זאת החלטה מטומטמת, השר ייאלץ להתקפל בסופו של דבר. אתמול אנחנו חשפנו ששר האוצר מתכוון שלא להעביר 200 מיליון שקלים לרשויות. סמוטריץ' טוען שהוא לא רוצה להמשיך את העבודה של הממשלה הקודמת, שזה לא התפקיד שלו, שהוא רוצה לשנות את סדרי העדיפויות של הממשלה החדשה שלו. יש סדרי עדיפויות חדשים. הוא גם מסביר ומנמק שהרשויות לא ממש בנו על הכסף הזה. כאמור, שר הפנים משה ארבל מבקש להעביר את הכסף, מזהיר גם כן מפני כניסת הרשויות לגירעון. שר האוצר מתעקש, הכסף הזה לא יועבר לרשויות. מיכאל, תודה רבה. ובאוניברסיטה שבה ממתינים לכסף הזה, זועמים על ההחלטה הגזענית לטענתם, וכל הפרטים והסערה הזאת בכתבה של אירן חוג'יינוף, כתבנו לענייני חינוך. אני לא יודעת, בלי המכינה, איך הייתי מתנהלת ואיך מסלול החיים שלי היה נראה. לונה היא סיפור ההצלחה הקלאסי של המכינות שנתמכות על ידי הכספים שהקפיא השר בצלאל סמוטריץ'. עברתי שנה שהיא משנה חיים מבחינתי, היא באמת כמו וילון שחור שירד, אחרי שהבנתי איך מתקשרים. זאת לא רק שפה של א' ב' ג', אלא שפה תרבותית. המכינה עצמה הכניסה אותי לתוך המסגרת האקדמית. ולא רק מכללת הדסה, 4 מכינות לצעירים ממזרח ירושלים פועלות בעיר. אמש חשף כתבנו מיכאל שמש שסמוטריץ' סוגר להם את הברז בניגוד לדעת כל אנשי המקצוע. זה עזר לי לקפוץ גם, כמו שאמרתי, גם בשפה, גם בכלים, גם בידיעה של תרבות שונה, של איפה שאני חיה. עזר לי להשתלב יותר נכון בסביבות שהם לא קצת שונים ממני. מדובר ב-200 מיליון שקלים לתוכנית של 5 שנים, כסף קטן במונחים של הממשלה, אבל באקדמיה התקשו לגייס את הכסף בעצמם. לפתע פתאום, out of the blue,
בניגוד להמלצות של כל גורמי המקצוע ובניגוד להמלצות של כל גורמי הביטחון, החליט אדם אחד, פשוט כך, לבטל את זה. והדרך היחידה שאני יכול לחשוב על זה, שהוא יפעיל כאן בורות בשילוב של אטימות. ושר האוצר מצידו לא נשאר חייב, והגיב על הפרסום. אני לא חותם את גומי של אף אחד ולא מתנצל שבאתי לקדם ערכים ומדיניות. בשנים האחרונות התפתחו באוניברסיטאות ובמכללות תאים אסלאמים קיצוניים שמביעים הזדהות עם אויבי ישראל. מה גם שהם מקבלים העדפה על פני סטודנט יהודי ששרת בצבא. זאת החלטה לא הגיונית, שרירותית, שלא עומדת בשום קנה מידה של שיקול דעת. הוא לא מבין כמה התוכנית הזאת מועילה, והוא הוסיף לזה גם קצת יחס מפלה לערבים. והתוצאה היא ניסיון לבטל דבר שחוץ ממנו כל הגורמים תומכים בהמשך הפעילות של זה. חודשיים לפתיחת שנת הלימודים האקדמית, הסטודנטים שאמורים להתחיל ללמוד במכינה כבר קיבלו את ההודעה על כך, ובאוניברסיטה העברית הודיעו שיספגו השנה את העלויות. בשנה הזאת אנחנו נפעיל אותו כי קיבלנו את כל הסטודנטים האלה, אבל בשנה הבאה, השנה שלאחר מכן, אם אכן ההחלטה הזאת תישאר בעינה, אני מתקשה להאמין שהיא תישאר בעינה, אבל אם היא תישאר בעינה, אנחנו נאלץ לבטל את המכינה על כל המשתמע מכך, על כל התוצאות הרעות שזה יגרום לירושלים. המהלך של סמוטריץ' זוכה לביקורת מכל צידי המפה הפוליטית, כולל שותפיו לקואליציה. שראש המטה לביטחון לאומי צחי הנגבי העביר לשר המלצה ביטחונית חד משמעית שמדובר בטעות. סמוטריץ' סרב לקבלה. החלטה אומללה שהיא צירוף של גזענות וטיפשות שהתחברו ביחד. כל מי שבר דעת מבין שדווקא מי שמאמין באחדות ירושלים וברובנות ישראלית בכל חלקי ירושלים, יש לו אינטרס עליון כדי שצעירים ערבים ממזרח ירושלים ילמדו באוניברסיטה הישראלית ולא באוניברסיטה פלסטינית בשכם. סמוטריץ' מבטיח כי יביא תוכנית חומש גדולה יותר לחברה הערבית במזרח ירושלים, בלי לתת כסף לעידוד סטודנטים ערבים, כדי שיהיו עוד כמו לונה וחבריה. זה מאוד עצוב, ואני מאוד מקווה שזה לא יקרה בפועל. ולמרות הצעד הזה של שר האוצר לירן חוג'יינוב, באוניברסיטה העברית כבר בוחנים מסלול עוקף סמוטריץ' למימון התוכנית הזאת עוד בשנת הלימודים הקרובה. אתה עם הפרטים. ממש כך, מיכל, מנסים לגייס 14 מיליון שקלים. מדובר ב-500 סטודנטים בערך שכבר נרשמו. מבחינת האוניברסיטה העברית, שזה המכללה, המכינה הגדולה ביותר שמכינה סטודנטים ערבים לאקדמיה, הם הולכים לקדם את זה, ועם מה? מאיפה מגיע בדרך כלל הכסף, וצריך את הכסף עכשיו, זה כסף נזיל, תרומות כמובן, משם כנראה יגיע הכסף, כמו שאמרת, מסלול עוקף שר האוצר סמוטריץ', וכמובן, הם יביאו את הכסף והם לא מתכוונים לוותר. מילה אחת, בכל זאת שר החינוך קיש, הוא גם היה מעורב בעניין, כבר בחודש מאי, לפני העברת התקציב, התחילו דיונים בין שר האוצר לשר החינוך, הם פה בדעה אחת, מבחינת קיש, התקציב הזה יישמר. אנחנו חושבים, במשרד החינוך הוא אומר, מה לעשות איתו כדי להעביר אותו בכל זאת לסטודנטים. איכשהו, במעין מגמה אחרת, כמובן אנחנו מדברים על איזושהי אולי מעין ועדה שתקום שם, כדי לבחון את הדרכים, איך באמת... חושבים מה לעשות. חושבים כמובן. תודה רבה, אירן. יממה אחרי שהובא למנוחות הנרצח בפיגוע בתל אביב, חן אמיר, חברו הסייר שהיה איתו וחיסל את המחבל, מדבר לראשונה ומספר על הרגעים הדרמטיים, מהשנייה שבה זיהו את המחבל לחשוד והירי מאחור, שלא השאיר לכן שום סיכוי. הכתבה של איציק זוארץ ודניאל אלעזר. אני מדליק נר זה לעילוי נשמת חן אמיר בן מלכה, שרוח השם תניחו בגן עדן, שנשמתו צרורה וצרור החיים. אני אוהב אותך, את המלך שלנו. תודה, חן. כמה אני חושב עליו? כל רגע נתון, הוא לא יוצא לי מהראש אפילו לשנייה. לשנייה, אני שומע את הנשימות, אני רואה הכל. גם מתחת לקסדה והמשקף הכהה של עין, הסייר שנטרל את המחבל בפיגוע בתל אביב, לא היה קשה לפספס את הדמעות שלא הפסיקו לזלוג. כל המדינה רוצה לראות מי הגיבור שלנו, ואתה עם כסדה ומשקף. למה? אני מעדיף. אתה והוא הצלתם פה בלי להגזים 30 איש. הצלתם 30 איש, חיים שלי. אנחנו חייבים לך. תודה רבה. חייבים לך בגדול. יומיים לאחר הפיגוע שבו איבד את חברו חן אמיר, זכרו לברכה, הוא חוזר לראשונה למקום שבו הכל קרה. מנסה לשחזר איך עוד משמרת כסייר ביחידת האופנועים של סלע,
הפכה ליום הקשה בחייו. ביצענו את הסריקה הראשונית שלנו באזור שכונות הדרום, נווה שאנן. משם המשכנו לפה על מנת להיות באמת במקומות הומי אדם. עין וחן הגיעו יחד לנחלת בנימין, כל אחד על האופנוע שלו. שם, תוך כדי הנסיעה, הבחינו במחבל שנסע על גבו תיק, ומיד הבינו שצריך לתשל אותו. חן היה זה שזינק אליו ראשון. זה שעברתי מולו, הסתכלתי לו לתוך הישונים של העיניים, והבן אדם נמנע מהמבט איתי עם כל הצ'קלקות ועם כל הרעש ועם כל האופנועים שלנו. הוא איתה את הראש שלו עוד יותר שמאלה על מנת להימנע מהמבט שלנו, וזה מה שקפיץ לי ולכן את הרמת חשד שלנו. אמרתי לו, חן, מסתובבים, הוא חשוד. אמר לי, כן, הוא חשוד, מסתובבים, מסתובב לפניי. חן חוסם אותו מקדימה, אני חוסם אותו מאחורה. חן מנסה לרדת מהאופנוע, המחבל שולף מגבו ואני רואה את הכל. את האקדח ויורה בו מאחורה, בגבו, בראשו. תוך כדי אני זורק את האופנוע, שולף את האקדח שלי. בזמן שהוא ירה, הוא קיבל כדור שלי, ואז הוא ניסה לראות בי גם כמה כדורים. המשכתי עם הירי שלי עד שהוא נפל, אף לו הנשק, ופה הוא נוטרל וחוסל. המחבל ירה בו! בבקשה, סיוע, דחוף, אני לבד. נחלת בנימין מונטיפיורי. מחבל מנוטרל. חן פצוע. סיוע לכן, חן נפצע. המחבל ירה בו. כשאתה שומע אותך ורואה אותך, מחזיר אותך לשניות. לפחות אני יודע שהיה לי את ההשגחה מלמעלה, שעזרה לי לפעול כמו שהייתי צריך לפעול. כשפעלתי נכון, כשנטרלתי את הבן אבלה הזה. כל העירייה, כל המשטרה, כל כוחות הביטחון, כל תושבי תל אביב, כולנו מחזקים אותך, כולנו איתך ברגעים הקשים האלה. אני יודע שאנחנו יודעים שאיבדת ואנחנו איבדנו חבר, חבר יקר, אבל המחיר ידוע שהוא לא היה לחינם. נמנע פה אסון גדול, גדול, גדול מאוד. לכאן הגיע היום גם טל, הפרמדיקית שגרה בסמוך, וניסתה להציל את חייו של חן ללא הצלחה. היה לו רק דום בעיניים, מה זה היה? זה הבן אדם, זה הבן אדם. עזרתי תוך 15-20 שניות, עלית לידי, זה לא אמיתי. זה לא אמיתי, איך ששמעת את הצעקה, אפת, אפת אליי. אלופה, היא בורה, היא חזקה, ואנחנו איתך בהכל. אנחנו נהיה פה תמיד. תשמור עליי בבקשה, חן, תשמור עליי. כל אחד אחד על השפות. יום אחרי שנטמן עד לבית משפחתו של חן בקיבוץ רעים, הגיעו היום אנשים זרים להודות לורד על גבורת בעלה. הבת שהייתה עשרות מטרים משם, אנחנו לא מכירים אתכם. ואמרנו שאנחנו חייבים לבוא להשתתף בצערכם. אני ממש מודה לך שבאת להגיד לי את זה, כי זה חשוב לי, הדברים האלה של האנשים האמיתיים, זה שחוד שהוא הציל זה. לי את העבודה גדולה אישית, לי ולבנות שלי ולהורים שלו ולמשפחה, אבל גם איבדנו מישהו מדהים למדינה בכלל, זאת אומרת, זה עבודה של, באמת של כולם. פחות בן אדם מדהים כזה במסתובב בינינו. עין חזר לסייר על האופנוע. חלק ממנו יישאר תמיד בצומת המקולל הזה. חן הגיבור שלו, הגיבור של מדינה שלמה. קשה, לא קל. אנחנו חזקים, ונהיה חזקים בשבילכן. ונמשיך להיות פה, ולתת את העבודה שלנו, ולעשות מה שמוטל עלינו. בשביל טובת התושבים, להציל חיים, זה מה שנועדנו, זה מה שחונכנו, וזה הדרך, ואני אמשיך את הדרך שלכם. אנחנו ממשיכים בעניין הזה. המפכ"ל שבתאי תוקף את הממשלה. הערב אנחנו מפרסמים שבוועדת החקירה על האסון מירון, המפכ"ל מאשים את ממשלת נתניהו באחריות לאסון הזה, בגלל חשש שלה להתעמת עם החרדים. משה שטיינמץ, אתה מביא את הציטוטים של המפכ"ל בעניין הזה. כן, מיכל, מקבלי מכתבי האזהרה מוועדת החקירה מגישים אתמול את סיכומיהם לוועדה לקראת המסקנות, והמפכ"ל שבתאי יוצא במתקפה על ממשלות נתניהו הנוכחית והקודמות על חולשתן מול המגזר החרדי. בואי נראה את הדברים שהוא כותב לוועדה. במשך שנים היה נוח לממשלות ישראל
לא להתעמת עם מגזר רב כוח והשפעה. הוא גם אומר שהייתה תקופה קצרה, 2013, שבה המגזר היה מחוץ לממשלה, אבל הניסיון סוכל אחר מכן. סוגיה זו, אומר המפכ"ל, לא נוחה במציאות הפוליטית. כאז, ממשלות נתניהו הקודמות, כן עתה. ההתמקדות באירוע הספציפי של מירון צורמת, אומר המפכ"ל הוועדה, ויש בה כדי להעצים את חוסר הסבירות שבייחוס אחריות למי שפעלו במציאות נתונה ועשו כל שאל ידם למנוע אסון, ובהתעלם ממי שבמשך שנים לא עשו דבר, וחמור מכך, סיכלו ניסיונות לעשות דבר. ובעצם מה שהמפכ"ל אומר כאן לוועדה, העניין הזה, היחס של הממשלות למגזר החרדי, זה המחולל היסודי של האירוע, לא שנת האסון, ובעצם הכשלים שהיו בה. אגב, בעניין נוסף, מדבר המפכ"ל על הקושי לאמוד את כמות הקהל במירון. הוא מביא דוגמה דווקא מהמחאות, הוא אומר, תראו איך בחצי שנה האחרונה, במחאות כל אחד נותן הערכות משלו, אפילו כלי התקשורת לא יכולים לתת את אותם הערכות. נתניהו גם הוא עונה אתמול לוועדת החקירה לעזרה שהוא קיבל. הוא אומר לוועדה, למה אני היחיד מהרשות המבצעת שקיבל מכתב עזרה? ומי שעוד עונה הוא אוחנה, שהיה אז השר לביטחון הפנים. הוא מצטט את עמדת היועצת המשפטית לממשלה ובגץ בעניין השר הנוכחי בן גביר. שניהם קבעו שאסור לו להתערב בעניינים מבצעיים. אומר אוחנה, הנה, גם אני לא הייתי צריך להתערב יותר ממה שהתערבתי. תודה רבה, משה. אחרי יממה של שתיקה, ראש הממשלה נתניהו מגבה את ראש השב"כ בעקבות המתקפות נגדו מצד חברי כנסת ושרים מימין. גילי כהן, כתבתנו המדינית, את מוסיפה פרטים, גילי, על השיחה הזאת בין השניים היום. כן, מיכל, ערב טוב. ראש הממשלה נתניהו מצלצל היום לראש השב"כ רונן בר, כאשר הוא מבקש ממנו באיחור מה למסור גיבוי לו ולאנשיו אחרי המתקפה מהקואליציה של נתניהו, מהממשלה של נתניהו עצמו, ראש הממשלה. המסר הזה כמובן מגיע יממה אחרי הסערה שהייתה. מהמידע שהגיע אלינו, השיחה הזו נמשכה כ-20 דקות וכללה גם סוגיות נוספות, לא רק אותה הודעת גיבוי, אלא גם דברים נוספים שלא פורטו בהודעה. אגב, הרקע למתקפה על ראש השבק גם כן לא הופיע בהודעת לשכת ראש הממשלה, וזה האירוע בבורקה. השיחה הזו כאמור מתקיימת כאשר ראש השבק רונן בר בעת האחרונה העלה שתי סוגיות אל מול הדרג המדיני. ראשית, העלייה בפשיעה הלאומנית באירועי טרור של מתנחלים, שמביאה כך לפי גורמים במערכת הביטחון גם לעלייה באלימות ובפיגועי טרור כלפי ישראלים, וגם העלייה באיומים, בהסתה, גם כלפי אישי ציבור וגם כלפי נבחרי ציבור. זה חלק מהמנדט של שירות הביטחון הכללי, שמטריד גם את אנשיו בעת הזו. תודה רבה, גילי, על הדברים. בזמן שנתניהו והממשלה כבר מקדמים את השלב הבא בחקיקה המשפטית, נראה שמהלך אחר של הקואליציה יישאר מאחור לפחות בינתיים. תמר אלמוג, פרשניתנו לענייני משפט, למרות הצרות ומשבר אמון חריף, פיתורי היועצת המשפטית לממשלה לא על הפרק כרגע. כן, מיכל, ערב טוב. אז למרות כל הדברים ששמענו מגורמים בקואליציה לאורך הדרך, פיתורי היועצת המשפטית לממשלה לא על הפרק, כך אומר בכיר בממשלה. וזה לא שאותם שרים שינו את עמדתם או את האמירות שלהם שהם לא נותנים באמון, אלא מתוך הבנה שבמצב המערכת היום ממילא הניסיון כזה לא יצלח, ועל כן למה בכלל לנקוט בצעד הזה. אז על מה לא מוותרים בממשלה? כמו ששמענו את ראש הממשלה אומר בראיון לרשת בלומברג, הצעד הבא הוא שינוי הרכב הוועדה לבחירת שופטים. זה בהחלט על הפרק, זה המהלך הבא שהם מתכננים בממשלה, כך לדברי גורמים המאורים בנושא. אבל עדיין יש איזושהי פתיחות לפשרה, אולי אפילו חד צדדית, כשהמטרה היא לא למנות בממשלה את כל השופטים, אבל בהחלט לשנות את הרכב הוועדה. תמר, תודה. תודה. וכששינוי הוועדה לבחירת שופטים כבר בעבר לפינה, המחאות נגד השרים נמשכות ומגיעות גם לחופשות שלהם. היום התעמתו מפגינים עם השרה מאי גולן ואימה בנתב"ג, עימות שכמעט וגלש לאלימות. הכתבה של סולימן מסוודה. טרמינל אחת היה היום כמרקחה. השרה לקידום מעמד האישה מאי גולן הייתה בדרכה לחופשה פרטית עם אמא, כשהן נתקלו באזרחים המתנגדים לרפורמה. במקום התפתח עימות פיזי כמעט, מאבטחי נמל התעופה נאלצו להפריד בין הניצים. השרה גולן כתבה בטוויטר, לאיזו עוד שפל וריקבון יגיעו אותם אנרכיסטים? לתקוף מילולית ופיזית את אמא שלי בת ה-76, זהו קו אדום כהה, ולכן נאלצתי להגן עליה בגופי. עוד לפולה!
וזה מצטרף לאירוע דומה אתמול באפולה בהשתתפות בכירים מהליכוד. מוחים הפגינו מחוץ לעולם, כוחות משטרה גדולים הוקפיצו למקום. בינתיים הקרב על הרפורמה נמשך. מקורבו של נתניהו, השר לעניינים אסטרטגיים רון דרמר, התראיין היום לפוקס ניוז. I do believe that this is an internal matter in Israel, and I think it's something that other democratic leaders should not weigh in on. Right now, on the agenda is to try to find a way to change the process by which judges are chosen in Israel. Prime Minister, thank you so much. וגם ראש הממשלה עצמו המשיך במסע ראיונות בחול. הפעם זה היה ראיון לעיתון הכלכלי המוביל בעולם, בלומברג. המסר של נתניהו הופנה לבחירי המשק הבינלאומי. I've stopped the judicial legislation for 3 months seeking consensus from the other side, unfortunately not getting it. Then brought in a relatively minor part of the reform, passed it. And then said, I'm still going to give it several months to try to get another consensus. What is it? It would probably be about the composition of the committee that elects judges. נתניהו נשאל גם על המשך כהונתו של נגיד בנק ישראל. I've guarded, I would say, rigorously his independence, the independence of the central bank, and that will continue to be the policy. It's a fact that we've never intervened with the independence of the central bank, and we won't. But Prime Minister, when you talk to him, will you ask him to stay on? Possibly, I want to think about it. ומי שחשב שהארוחות יירגעו בזמן פגרת הכנסת, קיבל אתמול תזכורת למה שמחכה לנו. אחרי שבגץ קבע דיון מורחב על חוק הנבצרות, הוציאו ראשי מפלגות הקואליציה את ההודעה הזאת. אין לבית המשפט סמכות לבטל חוקי יסוד, ואין לו סמכות לקבוע שחוק היסוד ייכנס לתוקף בתקופה מאוחרת. אין גם לאף בית משפט סמכות לבטל את תוצאות הבחירות ולאפשר הוצאת ראש ממשלה לנבצרות, דבר שמבטל את הדמוקרטיה מיסודה. ואנחנו מתעקשים להיות א-פוליטיים בכל זאת. חודש ספטמבר עתיד להיות חודש של הכרעות, בגץ ידון בחוקי הנבצרות והסבירות, כשהתרחיש שבית המשפט העליון יפסול חוק יסוד בפעם הראשונה בתולדות מדינת ישראל, קרוב מתמיד. בוקר טוב, שבו בבקשה. ואנחנו ערב עם הפגנות המחאה מול המלון שבו נופשים נתניהו ורעייתו בנווה עתיב שבצפון. רובי אמר של הגתה מצטרף אלינו משם, כשטבעת של אנשי הבטחה מונעת בעצם מהמפגנים להתקרב למקום. נכון, ראש הממשלה ורעייתו שרה הגיעו לכאן לפני כשעה, הם נמצאים במלון שכאן מאחוריי, ויש כאן היערכות גדולה מאוד. אנשי המחאה ניסו לארגן כאן עיר אוהלים בתוך המושב, מה שהם קוראים קמפינג הדמוקרטיה. המשטרה מנעה זאת מהם, המשטרה סגרה את המושב וגם הרבה מאוד מחסומים במעגלים ההיקפיים, בצירים שמובילים לכאן, גם מצפון הגולן וגם מאזור עמק החולה. ראינו בדרך לכאן כ-100-150 איש שמנסים לעשות את דרכם רגל לכיוון המושב, אבל הם נחסמים בכניסה ליישוב על ידי כוחות גדולים מאוד של משטרה. כאן בתוך המושב יש קומץ של מפגינים, תושבים של נווה עתיב, שאין להם בעיה לשהות כאן ביישוב. מעבר לכך, ראש הממשלה מתכוון לנפוש כאן עד יום חמישי, והמפגינים מתכוונים להמשיך ולרדוף אחריו במרכאות לכל מקום שאליו הוא יגיע. הוא מתכנן לצאת ולטייל בכמה וכמה אתרים בימים הקרובים. ספק אם הקולות האלה של המחאה יגיעו עד אליו. תודה רבה, רובי. אחרי האיום של רופאים לעזוב את הארץ, איום חדש מדאיג את בכירי מערכת הבריאות. קטי דור, ראש תחום הבריאות, אלפי רופאים מזהירים עכשיו שלא יגיעו לעבודה אם ניקלע למשבר חוקתי. נכון מיכל, מדובר בחלוקים הלבנים, קבוצה שמונה כ-8,000 לפי הערכות של אנשי רפואה, מתוכם כ-6,000 רופאות ורופאים. ומה שהם מודיעים היום זה שאם ראש הממשלה והממשלה לא יכבדו את החוק, לא יצייתו לחוק ולפסיקת בית המשפט, מדובר במשבר חוקתי. במצב כזה של משבר חוקתי הם אומרים, אנחנו לא נתייצב לעבודה, לא נגיע לבתי החולים, לא נגיע למרפאות ולא נגיע לעבודה. מדובר ב-6,000 רופאים, ואת יודעת מה, גם אם זה 5,000 רופאים שלא יגיעו לעבודה מצב כזה, זה משבר אמיתי, זה כאוס אמיתי במערכת. המערכת לא תוכל לתפקד, והם אומרים שהם לא יחזרו לעבודה עד אשר הממשלה לא תציית לבית המשפט העליון. וכמו כן, אני יכולה לומר לך שמנהלי בתי החולים מאוד מוטרדים מכל השיח של הרופאים על הרילוקיישן. הם אומרים שהמספרים הולכים וגדלים, ואין להם שום דרך לדעת בכמה רופאים מדובר. ואני יכולה לומר לך שיש כבר קבוצות של רופאים שממש מתאגדות עם עורכי דין שמתמחים בהגירה, למשל רופא
עורך דין שמתמחה בהגירה לפורטוגל, הייתה קבוצה של יותר מ-200 רופאים שכבר קבעו איתו פגישות, כבר משלמים, כבר מקדמים את התהליך, כך שאלה לא דיבורים באלמה ואמור להטריד ומטריד את המערכת מאוד. בהחלט, ללא ספק. תודה רבה, קטי. תודה. בעניין אחר, תקיפה לילית נוספת בסוריה שמיוחסת לישראל, המטרות באזור דמשק, מחסני נשק ועמדות צבאיות של מיליציות פרו-איראניות. גם דיווחים על 4 חיילים סורים שנהרגו במתקפה הזאת. רועי קייס, ראש תחום העולם הערבי, עם הדיווח. דמשק לפנות בוקר. חיל האוויר הישראלי תוקף מרמת הגולן יעדים של המיליציות הפרו-איראניות. ذكر مصدر عسكري أنه حوالي الساعة 22:20 من فجر اليوم نفذ العدو الإسرائيلي عدوانا جويا من اتجاه الجولان السوري المحتل مستهدفا بعض النقاط في محيط دمشق وقد تصدت وسائط دفاعنا الجوي لصواريخ العدوان وأسقطت بعضها. בהודעה רשמית של צבא סוריה נמסר כי 4 אנשי צבא נהרגו ועוד 4 נפצעו, נוסף על הנזקים שנגרמו בגלל התקיפה. بالنسبة للخسائر البشرية هم 4 من القوات النظام بينهم ضابط واسنان من جنسية غير سورية من ميليشيات ايران. המשטר הסורי לא חשף כהרגלו מה בדיוק הותקף, אך גורמי אופוזיציה טענו כי מדובר במחסני נשק ואתרים של המיליציות הפרו-איראניות במרחב של דמשק. الاستهداف امس كان استهدف مستودع للسفيره يقع شمال غرب دمشق في منطقه جبليه في مستودع تابع لحزب الله اللبناني داخل احد القطاعات العسكريه بالاضافه جرى تدمير المستودع وايضا جرى استهداف منطقه بين السيده زينب ومطار دمشق الدولي. ישראל סרבו היום להתייחס לתקיפה הנקודתית הלילה. אני לא מתייחס לפרסומים זרים על פעולות במזרח התיכון. אני יכול להגיד לך שצהל פועל כל הזמן בכל המזרח התיכון, והריכוז מאמץ שלו הוא למנוע מאיראן וחיזבאללה להתבסס בסוריה, ולמנוע מהם להעביר אמל"ח איכותי שמתוכנן לפגוע בישראל. התקיפה האחרונה שיוחסה לחיל האוויר בסוריה הייתה לפני קצת פחות מ3 שבועות, גם כן במרחב של דמשק. התקיפה הלילה מתרחשת כשברקע מחאת היא ההתייצבות של חלק מהטייסים בחיל האוויר בעקבות החקיקה המשפטית ואישור צמצום עילת הסבירות. נמשיך להגן על מדינת ישראל מהאוויר ומהקרקע, ברוח השליחות שמלווה אותנו תמיד, במקצועיות וללא פשרות, תוך התעלמות מרוחות צד רעות שנועדו לקעקע בנו בחוסר אחריות משווע. על אף האתגרים הפנימיים, נראה שהפעילות הישראלית מעבר לגבול נגד איראן ושלוחותיה אינה נפסקת לרגע. התקיפה הלילה בדמשק היא העדות הטובה ביותר לכך. והמתיחות מול איראן גם בגזרה אחרת, שתי ספינות מלחמה אמריקאיות ועליהן אלפי חיילים הגיעו היום לים האדום בדרכן למפרץ הפרסי, בניסיון להרתיע את האיראנים מלפגוע במחליות. מואב ורדי, ראש תחום החוץ, האם זה מהלך שונה קצת מצד וושינגטון עם מה שראינו עד עכשיו? האמת שכן, וזה מאוד מעניין. קודם כל, שתי ספינות מלחמה, כפי שציינת, ועליהם כ-3,000 חיילים, אבל בעיקר נחתים. אלו ספינות אמפיביות, כפי שרואים בתמונות עכשיו, חצו אתמול את תעלת סואץ, היום בים האדום, בדרכן לבאבל מנדב, וכמובן למפרץ, מפרץ אומן והמפרץ הפרסי. והסיפור זה שהספינות האלה נשלחות בעקבות שני אירועים בתחילת חודש יולי, בהם האמריקנים מצליחים לירט, לסכל, ניסיון של איראן להשתלט על שתי מחליות אזרחיות במפרץ. באפריל, שני ניסיונות מוצלחים של האיראנים להשתלט על שתי מחליות. וכאן, דבר ראשון, בעלות בריתה של אמריקה במרחב שלנו אומרות לה, אנחנו צריכים עזרה. ודבר שני, וזה הדבר המעניין, נחתים על הספינות האלה. אלו ספינות אמפיביות שיודעות להנחית כוחות, לא עוד ספינת טילים. והרעיון הוא בעצם ככל הנראה שאמריקנים מתכוונים ומוכנים להציב נחתים חיילים שלהם, Navy Seals, על המחליות האזרחיות שמשייטות במפרץ. בבחינת, אם אתם תוקפים איראן את המחליות, אתם בעצם תוקפים את ארצות הברית או כוחות אמריקנים, וזה כבר אסקלציה ואולי ירתיע את האיראנים מלעשות כן. עד עכשיו האיראנים נזהרו מאוד מלפגוע בכוחות אמריקנים, די הרשו לעצמם, ויש גם אסקלציה במובן הזה בתקופה האחרונה, בלפגוע בנתיבי השייט. שליש מהנפט שמובל בשייט בעולם עובר במקום הקטן הזה של מצרי הורמוז במפרץ הפרסי, ואת זה אולי האמריקנים רוצים למנוע גם מסיבות כלכליות, גם מסיבות של לעזור לבנות בריתן, ובעיקר מהצורך
להגיד, הנה, אנחנו לא עוזבים, אנחנו כאן, ואיראן לא תוכל לפגוע בנתיב הזה. תודה רבה, מואב. אנחנו על חקירת התקרית הקטלנית ליד הכפר בורקה ורצח הפלסטיני בסוף השבוע. כמו שפרסמנו כאן אתמול, היום נעצרו 5 פלסטינים בחשד למעורבות בעימותים עם היהודים. איתי בלומנטל, כתבנו לענייני צבא, אתה מביא פרטים חדשים מהחקירה הזו. כן, ערב טוב, מיכל. ממש כמו שפרסמנו אתמול שבכוונת המשטרה לעצור חשודים פלסטינים, אז הלילה כוחות צה"ל ומשטרת מחוז ש"י נכנסו לכפר הפלסטיני בורקה ועצרו 5 חשודים פלסטינים, בהם 2 קטינים, בחשד שהם היו חלק מהעימותים האלימים סמוך למאחז עוד ציון שבבנימין. אירועים שהסתיימו במותו של פלסטיני בן 19, העבירות שמיוחסות להם, תקיפה בנסיבות מחמירות. 5 נחקרו היום במשטרה. עדיין לא הוחלטים להביאם לבית משפט להערכת מעצר, אבל מאחר שמדובר בפלסטינים, למשטרה יש 48 שעות, ואם רוצים לסכם את האירועים הללו, אז יש גם 2 יהודים שנעצרו. יש את יחיאל אינדו שנפצע מאבן שפגע בראשו, הוא היה גם זה שירה, ויש את פעיל הימין, אלישע ירד, שנכח לצידו באירוע. הטענה שלהם עדיין היא שהירי היה כהגנה עצמית. וצריך להגיד לסיכום, מיכל, האירוע הזה כמעט שלא צולם, כמעט אין תיעודים של האירוע, כך שייתכן מאוד שהמשטרה תתקשה להשיג ראיות, וכך גם הם לא יצליחו להגיע לכדי כתבי אישום. תודה רבה, איתי. ומכאן אנחנו להקלטות בלעדיות של פרשת סחיטה חמורה וחטיפה. איש עסקים פלסטיני שעובד בשטח ישראל פוטה על ידי נערת פיתוי להגיע לדירה בצפון הארץ. שם הוא צולם שלא בידיעתו, ואז נסחט במאות אלפי שקלים כדי שהתיעודים המביכים לא יופצו. חן ביאר כתבנו עם הסיפור הזה והקלטות האיומים. הפרשה הזאת נראית כאילו נלקחה מסרט, אבל היא הראה במציאות במקומות שונים ברחבי הגליל בחודשים האחרונים. מעשי סחיטה חמורים עד כדי כך שהסוחטים העריכו שהנסחט לא יעז להתלונן לעולם. بس انت ما كان ما قلت لي بتجيب مصاري موضوع بتسكر نحن مبينين شو ده مدهبر بايروه مؤد خمور برغم ان نحن متاسكين بسخيطه على ركا ميني نحن مبينين شبعصم الكربان هو بمصوكه مؤد مؤد جدوله א', הוא איש עסקים פלסטיני תושב השטחים, אך בעל היתר מעבר קבוע לישראל. בחודשים האחרונים נרקם קשר בינו לבין תושבת הגליל שעבדה בעבר במפעל שנמצא בבעלות משפחתו. הם התכתבו, דיברו, ולבסוף גם קבעו להיפגש. היא אספה אותו ברכבה מאפולה, ומשם נסעו לדירה בחרמיאל. איש העסקים מגיע לבניין המגורים הזה במרכז כרמיאל, מקום שקט ושלב שבו מתגוררות משפחות עם ילדים. הוא לא יודע שהוא בעצם נכנס לתוך מלכודת שהוכנה מבעוד מועד ותוך מחשבה על כל פרט. איש העסקים לא ידע שבזמן שהותו בדירה הוא מתועד ומצולם. עוד במהלך המפגש נכנסים לדירה 2 בני אדם חמושים באקדח. הם מציגים עצמם כקרובי משפחתה של האישה, מכים אותו ומשביעים אותו על ספר קוראן לשלם להם 300,000 שקלים בתמורה לכך שלא יפיצו את התיעודים שלו שנמצאים כעת ברשותם. انا وعدت لاخر مكان مسيئين 2 سخطين ات ايش الساكين لتخانات الركبت بخرمييل ومشيرين اوتو شام بيامين لاخر مكان ايومين يخزرو شوب وشوب ايفانو شبعصم ات زهوت ايشا شيمشه كبيتايون نحن يودين ايفنو تا قربان الينا ونسينا دركو لاعير مسارين اليهم كدي לנסות להבין במי מדובר. לבסוף המשטרה מצליחה לעצור את בילאל אברהים בן 25 מדרך חנה. חוקרי המשטרה יודעים גם מה זהותו של החשוד הנוסף, אבל הוא נמלט ומסתתר עד היום. נמשכים ההליכים גם נגד האישה ששימשה כנערת הפיתוי, כשעד לרגע זה לא ברור לחלוטין האם לקחה חלק פעיל במעשה הסחיטה מרצון או מאונס. מדובר בחוליה שהתנהגה כמו ארגון פשיעה, ניסתה לאתר בכוונה מישהו שהוא לא תושב ישראל,
תושב שטחים, כי חשבה שהוא לא ייגש למשטרה. בילאל אברהים שמר על זכות השתיקה בחקירתו, אחרי שהעסקים זיהה אותו במסדר זיהוי, וגם ידע לתאר קעקוע דומה מאוד לזה שמקועקע על ידו של אברהים. פרקליטות ביקשה להאריך את מעצרו עד לתום ההליכים נגדו. בזמן שמנהלת רשות החברות מיכל רוזנבוים עומדת במרכז מאבק יצרי מול השר הממונה אמסלם, הערב אנחנו חושפים הסתבכות שלה כשהיא עומדת לדין משמעתי על עבירה שביצעה שלא במסגרת תפקידה הנוכחי, ואבישי גרינצייג, אתה מביא את הסיפור הזה וגם את סימני השאלה שסביבו. נכון, אז היום הוחלט להעמיד אותה לדין משמעתי על ידי לשכת עורכי הדין, את מנהלת רשות החברות על כך שהזכירה חלק ממשרדה כעורכת דין פרטית ללקוח, זאת בניגוד לכללי האתיקה של לשכת עורכי הדין. מדובר בהזכרה למשך שנים שעל פי ועדת האתיקה נעשה בניגוד לדין. עורך דין מיכל רוזנבוים אומרת, מדובר בקמפיין ברדיפה פוליטית, מדובר במישהו שעבד איתי ביחד, במשך חודש הוא הגיע במיוחד כדי להגיש את התלונה. גורם בוועדה אומר, אנחנו יודעים שעשו עליה סיבוב, התלונה היא לא תלונה תמימה. מצד שני, היא הפרה את הדין באופן ברור במשך שנים, ולא הייתה לנו ברירה אלא להגיש נגדה קובלנה לבית הדין למשמעת. רק נקריא את תגובתה של מנהלת רשות החברות, שהיא אומרת, מדובר בתלונה שמאחוריה גורמים פוליטיים, שכללה טענות מופרכות שכבר נדחו. הקובלנה שהוגשה עוסקת בטענה זניחה, חסרת ממש לגופה. עורכת הדין רוזנבוים הזכירה חדר במשרדה בהתאם לכל כללי האתיקה של לשכת עורכי הדין. התנהלותה מקובלת ומותרת לחלוטין, והיא משוכנעת שעמדתה תתקבל. לפחות העמדה שלה לא התקבלה על ידי הוועדה, ועכשיו היא תצטרך לשכנע את בית הדין למשמעת. תודה רבה, אבישי. נציבת שירות בתי הסוהר תזומן לשיחת ברור אצל השר בן גביר אחרי שלא עדכנה אותו על ניסיון הברחת טלפונים לכלא. משה שטיינמץ, אתה מספר על ניסיון ההברחה הזה וגם הפרטים של הנזיפה. כן, מיכל, זה עוד הסלמה במערכת היחסים בין השר הממונה לנציבת שב"ס קטי פרי. בן גביר מתכוון להזמין אותה בקרוב לתת הסברים על פרשה שהייתה באחד מבתי הכלא בארץ ממש לאחרונה, ניסיון הברחה גדול של טלפונים סלולריים לאסירים ביטחוניים. הניסיון הזה סוכל על ידי שב"ס, אבל עדיין מדובר באירוע יוצא דופן, והשר הממונה בן גביר לא עודכן על ידי הנציבה על האירוע הזה. איכשהו מגלה בימים האחרונים על האירוע, והוא רואה בזה ניסיון הסתרה של הנציבה ושל שב"ס, וגורם בסביבתו אומר, זו לא הפעם הראשונה שהיא עושה את זה, בעצם מסתירה ממנו דברים. משב"ס נמסר בתגובה, מדובר בפעילות מבצעית מוצלחת שתרמה לביטחון המדינה. הנציבה תמשיך להוביל את הארגון להצלחות מבצעיות למען ביטחון ישראל. משה, תודה. אנחנו ממשיכים במכת גניבת כלי הרכב שמשתוללת בכל רחבי הארץ, ותיעוד דרמטי ממרדף אחרי גנב רכב בכבישי הדרום. הגנב תושב הפזורה נסע בפראות במהירות של 190 קילומטר בשעה עד שנעצר. הדס גרינברג עם נתוני הגניבות שעולים בחדות. עלה על דוקרנים, חבר'ה, עלה על דוקרנים, ממשיך לכיוון אוהלים, ממשיך לכיוון דרום, עולה בנגדי. נכנס שמאלה, חבר'ה, ומפונצ'ר לגמרי. כך נראית תעוזה של גנבי הרכב בדרום. גנב בשנות ה-30 לחייו מהפזורה הבדואית. החליף את לוחיות הרישוי ולא מתרגש משוטרים שרודפים אחריו. נוסע בפראות, מסכן את חייהם של משתמשי הדרך. זיהיתי את הרכב, מתחיל בבריחה. אני מתחיל עליו את כל העניין של המרדף. אני רואה שהוא לא נהנה, ממשיך לא לענות לקריאות. ומתחיל לסכן אותי ואת כל משתמשי הדרך. הוצאתי את האקדח שלי, דרכתי אותו. הוא מגיע למחסום משטרתי. פרוס שלא היה לו לאן לברוח, עלה על הדוקרנים, המשיך עם רכב מפונצ'ר, נכנס לפזורה הסמוכה לצומת אוהלים, נעצר לאחר משהו כמו 100-200 מטרים, פרק רגלית. יש פריקה, חבר'ה, יש פריקה. כרגע עצור. המרדף הזה בדרום מלפני כמה ימים הוא רק אחד מני רבים. בחצי הראשון של השנה נגנבו בבאר שבע 637 רכבים. ממוצע של כמעט 4 רכבים ביום. כאשר בכל השנה שעברה נגנבו 487 רכבים, עלייה של כ-30%. הסכנה היא סכנה מאוד ממשית, כי להגיע לתאונה חזיתית, חס וחלילה, כמו שפה כמעט קרה, שהוא נסע נגד כיוון התנועה, זה היה יכול לגרום לחס וחלילה המוות של, בין אם זה בן אדם אחד יושב ברכב ומשפחה שלמה. אנחנו נלחם ביד קשה בכל הפורי חוק פה והבירונים בכביש. תופעת גניבת הרכבים היא מכת מדינה של ממש.
הגנבות מתרחשות ביום, בלילה, מבתים וחניונים ציבוריים. את הגנבים זה לא מעניין במיוחד, כי תוך פחות משתי דקות הם כבר נוסעים עם השלל. אז הם גונבים את האוטו? כן, הם גנבו אותו כבר, זהו, זה גנוב הרכב. גנוב? לקחו אותו? האוטו השחור, כן. האוטו השחור נוסע הרכב. יורדים בבוקר לעבודה ומגלים שהאוטו לא בחנייה, וחנייה מתחת לבניין, זה לא איזושהי חנייה חיצונית. ותחושה היא שזה נפל עליי הפעם. במקרה שכן שנכנס ממול, ראה את הגנב והבין שזה גנב, והתקשר למשטרה ולסיירים של העירונית, אבל זה היה כבר מאוחר מדי. באזור השרון הקרוב לשטחים התופעה מתעצמת משנה לשנה. מתחילת השנה נגנבו 810 רכבים בפתח תקווה, כאשר בכל שנת 2022 נגנבו 1,471 רכבים. בנתניה כבר עומדים על 487 רכבים גנובים בחצי שנה. 957 נגנבו בכל השנה שעברה. בכפר סבא עלייה של 23% משנה שעברה, ו-144% לעומת 2021. ברעננה נגנבו 188 רכבים מתחילת השנה, והם אוטוטו מגיעים ליעד, של 226 שנגנבו בכל 2022. גם בהוד השרון העלייה דרמטית. 301 רכבים נגנבו בחצי השנה הראשונה של 2023, לעומת 391 בכל השנה שעברה. תחושה שאין משילות, שבעצם אנחנו כמו, במיוחד השכונה שאני נמצא בה, היא כמו בופה של הגנבי רכב. הם באים עם רשימות, וברור לי שהאוטו שלי לא נלקח באופן רנדומלי כי היה נוח. הם פשוט פרקו במיומנות מרובה את השמשה האחורית, הניחו אותה למושב, נכנסו, יש להם משבש תדרים, שימשו את התדרים, הצליחו להניע את האוטו, וזהו, זו הייתה תחושה נוראית. קודם כל, כי חצי מהחיים שלי בתוך האוטו. אם מסתכלים על תמונת המצב הכלל ארצית, מגלים שמתחילת השנה נגנבו 12,933 רכבים בכל רחבי הארץ, לעומת 16,300 רכבים בכל השנה שעברה. זו לא הפעם הראשונה שמנסים לגנוב לנו את המכוניות. בשנים האחרונות ניסו 4 פעמים. אני מכירה אישית תושבים שנפגעו ומפחדים, וזו חוויה קשה מאוד לתושב. אנחנו מכירים גם את צוותי השיטור, העירונים והמשטרה. הם עושים הכי טוב שהם יכולים, אבל אין להם את הכלים לביצוע המשימה שלהם. אין כמעט מי מאיתנו שלא חווה או מכיר מישהו שרכבו נגנב. ברי המזל הם אלו שלא חוו זאת עדיין. זוהי מכת מדינה, והפתרון אפילו לא מעבר לפינה. אנחנו עם החלק השני בפרויקט המיוחד של הפנים מאחורי תעשיית הזנות. קלי, אישה צעירה בזנות, מכניסה את כתבתנו נופר משה פרדו אל חייה ומביאה תיעוד נדיר מהעולם הזה שמתנהל בצללים. שופטים, פוליטיקאים ואנשי תרבות, אלה רק חלק מהגברים שמגיעים למפגשים הסודיים איתה. הנה הכתבה. שופטים? פוליטיקה? סמרים? קלי בשנות ה-30 לחייה ובזנות מאז שהייתה נערה. היא אמא חד-הורית ומתמודדת נפש, אבל הגברים שמגיעים אליה לא יודעים את כל זה. הם בוחרים שלא לשאול. לא מדובר באיזה איש אכזרי כזה עם קרניים שאוהב לבחורות, לא. זה בן אדם נורמטיבי שהוא יכול להיות השכן פה ממול. היום היא מבקשת לשים את הזרקור דווקא על צרכני הזנות, על מי שבלעדיהם התופעה הזאת לא הייתה קיימת. אתה בחור יפה, מצליח, אתה נשוי ויש לך ילדים, אז למה להשתמש בזונה? כדי לגוון, וזונה זה פתרון מעולה. אמצע השבוע שעת לילה לא מאוחרת במיוחד. קלי מתעדת בשבילנו שיחה עם זנאי. זה החיים, כל אחד עושה את העבודה שלו, זה בשביל כסף. אני משלם, מה את עושה, מה שצריך לעשות, עוד אין למה. אתם מבחינתם מספרים לעצמם אולי סיפור שאני רוצה להיות שם. זה לא מרעיד אותם. תלך תסביר לבן אדם שכל אחד מהאנשים בזנות לא שם מבחירה,
של 100%, אלא כי נפגענו המון. אין ממש טייפקאסט או פרופיל של צרכני זנות. הם מגיעים מכל שכבות האוכלוסייה וכל התפיסות הפוליטיות. הוא אומר לי, את שומעת, הפגנה נגמרה, את יכולה לבוא אליי. תבוא אליי, אני צריך אותך. איזה עולם מטומטם, להילחם על זכויות של אזרחים, ואז לקנות בן אדם אחר. על פי מחקר שנערך באוניברסיטת תל אביב בשנת 2021, כ-40% מהגברים הישראלים צרכו זנות לפחות פעם אחת, כמעט כל גבר שני בסביבה. אני שותף בעסק לשיווק ובעל תואר במנהל עסקים. גרתי 3 שנים בארצות הברית, זהו. עשרות אתרים וסרסורים ישראלים מציעים מין תמורת תשלום. כל מה שצריך הוא לפתוח את המחשב ולהירשם. ההצעות לא יאחרו להגיע. מילת הקוד לתשלום היא תמיכה. חפש עם בחורה נחמדה, שיהיה כימיה, סקס טוב, שיהיה כיף לשמר, בתמיכה כמובן. אשמח להכיר, אוהב לפנק ולתמוך. תראי איך זה קורה. היי. זה תמיד משפט. אהבתי. זה סוגר את ה... כמה אתה מציע למפגש? 3,000. מקובל עלייך. אנחנו כאילו לא מפסיקות לקרוא את כל ההודעות וממשיכות להגיע הודעות. קלי מבקשת לקחת אותנו לאחת מזירות הזנות הברוטליות ביותר. באמצע רמת גן ברחוב ראשי, חדרי סאדו מזו בתשלום לפי שעה. אם צד אחד לא נמשך לצד השני, אבל צריך לא רק לעשות סקס, אלא גם לחוות את כל מה שאת רואה פה מסביב, אז העינוי הוא לא עינוי קינקי, הוא עינוי. וזה עינוי אמיתי שהצד אחד מאוד נהנה ממנו. והוא נהנה ככל שהצד השני סובל יותר. ככל שצוללים אל המפגשים והסיפורים של קלי מבינים שהסיפור כאן הוא לא רק על מין אלא יותר מכל על שליטה, שאיתה באה כמובן האלימות. שם את הפלאפון על השתק והוא נכנס לעולם אחר כרגע, שרחוק מהאישה, רחוק מהילדים, רחוק מהעבודה, רחוק מעצמו ומהערכים שלו, ומלהבדיל בין מה טוב ומה רע. והוא יוצא למה שנקרא סיור בעולמות שהוא בנה לעצמו עם הכסף, והוא עובר בעיניי, בראייה שלי, ניתוק רגשי בדיוק כמו שאני. במקום הזה גם קל יותר להיות אכזר. זה המקום שאתה יכול להרביץ או להתעלל. את מה שהיא לא סיפרה לאיש היא כתבה ביומן, וכשהחליטה לצאת מהזנות התחילה לשתף אותו באינסטגרם. עכשיו היא מתיישבת מול המיקרופון וקוראת מהיומן שלה בפעם הראשונה. ציורים של ילדים על מקרר המטבח, תמונה ממוסגרת על השידה בסלון. עלינו במדרגות על חדר השינה, הוא מחזיק בידי בעדינות. את יודעת, יש לי כאן קופסה שאני מאוד אוהב, שנפתח. לא עניתי. אזיקים, שוט, טיזרים, אינקוויזיציה שלמה. אם משהו יחב, את אומרת את מילת הקוד ואני מפסיק. מה המילה שאת רוצה? שמש, אמרתי. משום מקום הוא סתר לי בחוזקה. זה לא היה סתירה. הרגשתי שאופים לי את הראש. מכובד הסתירה, שמעתי את האוזן מצלצלת, וטעם אדם בפה, וראיתי שחור. אני יודעת שאני מאבדת הכרה. זכור לי משפט אחד שאמר,
ומאז מהדהד לי כל יום. שמש בתחת שלי, זונה מטומטמת. העולם שבו היא חיה הוא יותר מכל עולם אלים. בכל לילה שהיא יוצאת היא יודעת שהיא חשופה לאונס, לאלימות קשה, אפילו למוות. את יכולה לצאת ואת יכולה לא לחזור. הדברים הם נורא, כי יש שם אלימות קשה. את לא מפחדת? ופחד בעיקר מגיע כשאת פוחדת לאבד משהו. וכשאת לא פוחדת לאבד כלום, אז הפחד הוא כל כך קטן שאת כבר לא שומעת אותו. התחלתי לפחד יותר מהרגע שהתחלתי את תהליך השיקום שלי. הסיפור של עולם הזנות הוא של הנשים ששורדות אותו, אבל לא פחות מכך של הגברים שאדישים לנשים שעומדות מולם. אדם שקונה גוף של אישה מבין שלכל גוף יש תג מחיר. לרגע אל תחשבו שזה נגמר אצלי. המסוגלות, הלך הרוח, לא נעלמים ברגע שאני יוצאת עם הכסף מהחדר. רוצים מסנן פשוט עם הגבר, הבעל, האבא, הבן שלכם. הוא אדם ערכי? שאלו אותו. האם ביקרת פעם אצל זונה? תראו איך הם מתחילים לגמגם. וואו, מטלטל. מהכתבה החשובה הזאת אנחנו לטרגדיה של לוחם צה"ל לשעבר שמת בנסיבות טרגיות אחרי שביקש הכרה בפוסט טראומה. איתי בלומנטל כתבנו לענייני צבא, זה קורה ימים אחדים אחרי שבר קלף הצית את עצמו. נכון, מיכל, אור דוניו, בן 28, לוחם לשעבר בחטיבת כפיר, שביקש הכרה ממשרד הביטחון, מת ביום חמישי האחרון מסיבות טרגיות. זה קורה יומיים בלבד, לאחר שלוחם נוסף בחטיבת כפיר, בר קלף, שם קץ לחייו, לאחר שבקשה שלו להכרה ממשרד הביטחון נדחתה. אור, זיכרונו לברכה, שירת בסדיר במבצע צוק איתן ביהודה ושומרון, כאשר הוא לחם בחפ"ק הסמג"ד. לפני 10 חודשים הוא פנה למשרד הביטחון, ביקש שיכירו בו כסובל מפוסט טראומה. למעשה הבקשה שלו הייתה עדיין בטיפול. הוא גם ביקש מנציגי משרד הביטחון שלא ידברו עם מפקדיו וחבריו לשירות הצבאי, בגלל שלטענתו הוא חש מכך בושה. ביום שישי האחרון אור הובא לקבורה בקיבוץ חצור, ונקרא את תגובת משרד הביטחון על המקרה הזה. מיד עם הגשת הבקשה אושר לאור זיכרונו לברכה טיפול נפשי על ידי מטפלת פרטית אותה בחר במימון האגף. לאור בקשתו של אור שלא לפנות למפקדיו מהשירות הצבאי ובהיעדר תיעוד, משך זמן הטיפול בבקשתו יתארך מהרגיל. מפאת צנעת הפרט לא נרחיב מעבר לכך. כלל פרטי האירוע נמצאים בבחינה. סוף עצוב. תודה רבה, איתי. מתקרבים לפתור מויזה לארצות הברית, כפי שפרסמנו כאן, כחלק מהמהלך הזה. גם פלסטינים אמריקאים מעזה יעברו בקרוב דרך ישראל. גיל כהן, כתבתנו המדינית, את עם ההתחייבות של ישראל והצעד שעורר זעם בקרב גורמים אמריקנים. נכון, מיכל, כפי שפרסמנו, גם אמריקנים המתגוררים בעזה יוכלו לא רק להיכנס לישראל, לעבוד בישראל, אלא גם לצאת מנמל התעופה בן גוריון לכל יעד שירצו. אבל מתברר שמאחורי הקלעים אותם פלסטינים אמריקנים שמתגוררים בעזה יעברו בדיקות מקיפות יותר לפני קבלת ההיתר. זה בשל החששות הביטחוניים מהמהלך הזה. אבל הערב, מיכל, אנחנו מפרסמים שישראל, מתברר, סימנה חלק מההיתרים שניתנו לאותם פלסטינים אמריקנים עם הכיתוב PAL, במילים אחרות, סימנה אותם כפלסטינים ולא כאמריקנים. הדבר הזה, מהמידע שהגיע אליי, עורר את זעמם של גורמים אמריקנים, ולכן בעקבות התערבות מצד ארצות הברית, ישראל שינתה את המדיניות שלה והתחייבה שכל היתר שניתן לאמריקני יקבל יחס של אמריקני. בדקות האחרונות גם ראש האופוזיציה לפיד תוקף, או יותר נכון, מעלה ביקורת על כך שהצעד הזה קורה דווקא בממשלת הימין מקצה אל קצה, והמהלך הזה צפוי לצאת על הדרך, ואיתו גם תוכנית הפטור מויזה. תודה רבה, גילי.
אחרי הפיגוע בתל אביב שבו נהרג הסייר חן אמיר, חבריו לסיירת לביטחון עירוני שאחראים לסדר הציבורי ולביטחון התושבים והמבלים הרבים, דורשים עכשיו לקבל הכרה וסמכויות אמיתיות. היום המצב הוא שאין להם באמת אפשרות לבצע חיפוש או מעצר של חשודים, וזה משאיר אותם כבולים מלפעול. יונתן רווה הצטרף עליהם לסיור בעיר. תכונות עיקריות שככה כולם הדהדו אותם, שהיו לו ובלטו אצלו. אחד זה אהבת המדינה, עזרה לזולת, תכונה שמאוד בלטה אצלו, כל הזמן עזר לאנשים, ככה כולם ידידו את זה, והתכונה השלישית זה גבורה. ביחידת סלע היום תדריך בוקר באווירה קצת שונה. קמים בבוקר עם תחושת מועקה על הלב, אבל אנחנו מבינים שאנחנו פה ואנחנו צריכים להמשיך במשימה, המשימה לא נגמרת. סלע, ראשי תיבות של סיירת לביטחון עירוני, היחידה בה שירת חן אמיר זיכרונו לברכה שנרצח בפיגוע בשבת, יחידה קטנה של עיריית תל אביב ועם אין כוח עזר לשוטרים. מרחב הסיור הוא מרחב שהוקם כמענה משלים לשיטור העירוני. זאת יחידה שעובדת בצוותים של שני סיירים לבד ובצוותים משולבים עם שוטרים של התחנות. אנחנו כ-160 סיירים בכל האגף. אנחנו מבינים שנורא קשה להגיב עם ניידות, עם רכבים, ולכן אנחנו עובדים הרבה על אופנועים, דוגלגלי, ריידרים. התחלנו גם רחפנים לא מזמן. את היחידה הזאת התחילה כי יחידה לא חמושה. עם הזמן הבינו שנכון כן לחמש את היחידה. במשך השנים היחידה ביססה את מעמדה ככוח עזר יעיל לשוטרים, וחוץ מהפיגוע בנחלת בנימין בשבת, סיירים מהיחידה בשילוב שוטרים היו הראשונים לתת מענה באירוע הדריסה בצ'ארלס קלור בחודש אפריל. כל יום בעבודה שלנו בעצם היא עבודה שהיא לא שקטה. אנחנו חוזרים עם חוויות הביתה, לפעמים טובות ולפעמים פחות טובות. אוהב את האקשן, ברור שאני אוהב אותו, בגלל זה אני נמצא פה. אנחנו כרגע נמצאים על רחוב די ביתי, שהוא נקרא רחוב יפת. אנחנו פוגשים את זה די הרבה פה, את האקשן. האוכלוסייה פה זו אוכלוסייה שהיא די מעורבת, יש פה גם ערבים נוצרים, גם ערבים מוסלמים וגם יהודים. לקחת את מה ששלך בבקשה ולעזוב את המקום. אני נתקלת בסיטואציות לא נעימות, ואני מעניקה להם שירות ואני מעניקה להם טיפול ראשוני בשטח, ואני מרגישה שאני עושה את העבודה שלי כמו שצריך. יש פה סקיות של הירואין, חומרים שהשתמשו בהם. תראה את כל הסקיות הריקות פה, שפשוט מי שמחר להם השתמשו בזה עם הניירות כסף, מה שאנחנו רואים. במהלך הסיור באור יום ולעיני המצלמה מתרחשת מה שנראה כמו עסקת סמים ממש לנגד עינינו. מאחר שהם אינם שוטרים, כל מה שבכוחם של הסיירים הוא למנוע את העסקה בזמן אמת ולפנות מהמקום את המשתתפים בה. אתם בתוך מאתר סמים, יש פה סחר, אנחנו רואים את אותו משתמש שם, אתם חלק מהחבורה הזאת, אין לכם מה לחפש פה, תעזבו את המקום, זהו. וזה לא נגמר פה. במקום נמצאת כניסה צדדית כמעט שאינה נראית לעין, ובתוכה שני חדרים גדולים המשמשים לכאורה לעסקאות סמים נוספות. והסיירים מרגישים שהם נותרים בידיים כבולות. הנה, יש שם עוד מישהו שמסתתר. ברור שזה מפריע, והיינו שמחים שהיה לנו את הכוח הזה בידיים, כי אז היינו מונעים מזה עוד מחירות. זה הסמכויות כרגע שיש לנו, ועם זה אנחנו צריכים לדעת להתמודד הכי טוב ולעשות עבודה הכי טובה. לצערי אין לנו מספיק סמכויות, זה לא רק בהיבט הזה, זה גם בהיבטים אחרים. אנחנו ביקשנו סמכויות של מעצר עד להגעת שוטר בשטח. במקרים של ילדים ששותים אלכוהול מאוחר בלילה, אנחנו ביקשנו את הסמכות לשפוך את האלכוהול הזה. ביקשנו סמכות להיכנס לדירה לצורך הפסקת עבירת רעש. זה אירוע בסיסי, אנחנו לא מדברים על חיפושים. בקשה להגברת הסמכויות נמצאת בבחינה במשרד לביטחון לאומי, ועד אז ינסו הסיירים בכלים הניתנים להם לשמור על הסדר. אנחנו רוצים לחזור עכשיו לפרסום שלנו מפתיחת המהדורה על הביקורת החריפה של בכירים במשרד האוצר נגד שר האוצר סמוטריץ' וההחלטה שלו להקפיא כספים לרשויות ערביות. מיכאל שמש, כתבנו פוליטי, אתה כמובן חשפת את הסיפור הזה. עכשיו אתה מספר על פנייה דחופה של יושב ראש המרכז המקומי. נכון מאוד, יושב ראש מרכז השלטון המקומי חיים ביבס, איש ליכוד, פונה הערב באופן דחוף לראש הממשלה נתניהו, מבקש ממנו להתערב בפרשה הזאת, לפעול להפשרה מיידית של הכספים לרשויות הערביות בשל התנגדות שר האוצר בצלאל סמוטריץ' להעביר את הכספים הללו. אנחנו רואים את המכתב שמשוגר ממש הערב לראש הממשלה, וביבס כותב במכתב הזה דברים חריפים. הוא כותב, הרשויות הערביות מוחלשות, הם רגע לפני קריסה. הכספים הללו מיועדים לשירותים בסיסיים ביותר שמתקיימים בכל רשות במדינת ישראל. ואומר ביבס,
לנתניהו שההחלטה לא להעביר את הכספים הללו עשויה לפגוע קשות באותן רשויות. איש ליכוד, בחיר השלטון המקומי, פונה בעצם בשם כל הרשויות במדינת ישראל לנתניהו ואומר לו, תתערב באופן דחוף להפשיר את הכספים האלה. כזכור, שר האוצר סמוטריץ' שאיתן בדעתו, הוא אומר שאף אחד לא יכתיב לו ולא יגיד לו מה לעשות, שהוא קיבל את ההחלטה לא להעביר את הכספים הללו בגלל שהיא התקבלה בממשלת השינוי. בלשכתו מגיבים הערב גם לדברים החריפים ששמענו בתחילת המהדורה שמגיעים מתוך משרד האוצר, מצד בחירי האוצר. בלשכת סמוטריץ' אומרים שאנשי אגף התקציבים לא תומכים בהעברת התקציבים שהם התחייבות קואליציונית של למנסור עבאס. הם מכחישים את הידיעה, אנחנו כן, ממש אנחנו עומדים מאחוריה. ועכשיו בקשת התערבות דחופה מראש הממשלה. תודה רבה, מיכאל. אסון בטיול לפני צבא. ראובן לנדאו, בן 18 מנופים שבשומרון, נהרג בתאונת טרקטורון בקנדה בסוף השבוע, רגע לפני שהוא מתגייס לצה"ל. חברו שהיה איתו נפצע קשה. הערב גופתו הושבה לישראל והובא למנוחות. הנה דברים שאמר חברו של ראובן עמית לכתבנו נוב ראובני. ראובן היה באמת בחור ענק עם לב זהב. הוא כל דבר שהייתי צריך, הייתי יכול פשוט לבוא אליו. זה באמת... הוא אפילו קרוי אחי הגדול, ברמה כזאת, שהוא היה עושה הכל, הוא באמת היה בחור הכי חיכני, הכי, הכי מתוק, הוא תמיד אהב את כל הפן, את כל הכיף. ובאמת, כאילו, פספוס גדול לעולם. זה כמו דקירה בלב, זה פשוט כאפה על החיים. אנחנו עם עניין אחר עכשיו, הימין הקיצוני בגרמניה מתחזק. חודש וחצי אחרי הסדרה ששידרנו כאן, המטרה ברלין, הוא כבר עלה בעוד 2%. דוב גילר, שליחנו לאירופה עם המשך הפרויקט המיוחד על מורים שנלחמים בתלמידים נאו-נאצים ומשלמים מחיר אישי, ועל פסטיבל רוק אנטי-נאצי בכפר האנטישמי שמארגניו נמצאים בסכנת חיים. בסוף יוני סיפרנו לכם על הניצחון ההיסטורי הראשון של ה-AFD, רשות מחוז קטן בגרמניה. סיפרנו על ההתחזקות של מפלגת הימין הקיצוני, על ההקצנה שלה. חלפו רק 6 שבועות, והחדשות הן שהימין הקיצוני בגרמניה הפך ליותר חזק, יותר ימני ויותר קיצוני. אנחנו ממשיכים לעקוב. שבוע לאחר שידור הסדרה המטרה ברלין בסוף יוני ובתחילת חודש יולי, מפלגת אלטרנטיבה לגרמניה סימנה לעצמה ניצחון נוסף, שני, לא רק רשות מחוז. בבחירות על רשות העיר הקטנה, רגון יסניץ, רק 9,000 תושבים, זכה מועמד ה-AFD, הנס לוט, נותן למפלגת הימין את העירייה הראשונה בתולדותיה, אבל לא רק שם. זוכרים את הסקר שהצגנו לכם לפני חודש וחצי, בו ה-AFD זוכה ל-19% מהקולות במדינה כולה ועוברת את רוב יריבותיה, כאן בעמודה מתחלת. Und damit ist die AfD zweitstärkste Kraft im Land. כן, שימו לב לסקר החדש של אותו ערוץ RTL הגרמני, בו הימין הקיצוני מגיע לשיא כל השיאים שלו. Die AfD hingegen, die kann 2% dazu gewinnen, ist jetzt bei 21% und zweitstärkste Kraft. Das ist der höchste Wert, den Forsa je ermittelt hat. Aber זה לא הכל. Die AfD ihre Versammlung hat und die akzeptieren wir nicht. AfD ist eine Nazi-Partei und wir kämpfen gegen die. Deshalb bin ich da. Wir müssen eine Festung Europa bauen. Wir brauchen die Festung Europa zum Schutz unserer Heimat. Und das machen wir gemeinsam mit unseren europäischen Partnern, liebe Freunde. עד עכשיו הוכחנו שה-AFD ממשיכה להתחזק, הכוח הפוליטי השני בגודלו בגרמניה, עכשיו ניתן שהיא גם ממשיכה להקצין. סוף השבוע האחרון וזה שלפניו נערכה ועידת המפלגה בעיר מגדבורג בגרמניה, כשעל הפרק הרכבת רשימת המפלגה לבחירות שהתקיימו לפרלמנט האירופי. משעמם לכאורה, אבל תראו מה אומר הסמן הקיצוני של המפלגה, ביורן הוקה, לערוץ הציבורי פניקס, על עתיד האיחוד האירופי מבחינתו. Diese EU muss sterben, damit das wahre Europa leben kann. Höcke,
auf dem besten Wege ist, die letzte Haltung dieser Partei in Angriff zu nehmen, hin zu einer offenen nationalsozialistischen Führerpartei mit bundesweitem Masseneinfluss. מדובר במי שמכונה המנהיג למעשה של הימין הקיצוני, שולט ב-AfD במדינת המחוז תורינגיה, אבל השפעתו היא לאורך ולרוחב המפלגה. בית משפט התיר לקרוא לו פשיסט. פרקליטויות שונות בגרמניה סבורות שגם התואר נאצי לגביו זה לא לשון הרע. והוקי זה הצליח להכניס את אנשיו בזה אחר זה לרשימת המפלגה לפרלמנט האירופי, לקיצון שור, כדי כך שבוועידה נשמעה זה הקעבה. Glückwunsch, Herr Höcke. Ich bin dann mal weg, aber... Haben Sie wirklich gewonnen? Wo ist meine AfD, der Realpolitik, des Sach- und Fachverstandes, des Leistungsprinzips, der Mitbestimmung und der Demokratie geblieben? Ich weiß es nicht. So, ich habe jetzt mal den Ton abgestellt, weil die vorgesehene Minute abgelaufen war. אנחנו יורדים לשטח, לארץ ה-AfD, קודם כל העיר הקטנה בורג במזרח גרמניה, במדינת המחוז ברנדנבורג, שם מחזיקה ה-AfD רבע מהמושבים בפרלמנט המקומי. עיר יפה, בורג, טובלת במים וירוק, חלק מאזור השפרוולד, רק שבבחירות הבאות פה בעוד שנה המפלגה עשויה להכפיל את כוחה, ואולי אפילו להיות מרכיבת הממשלה במחוז. כרגע שומם פה חופשת קיץ, אבל בחודשים האחרונים בית הספר הזה עלה לכותרות בהקשרים לא מחמיאים, הקשרים נאצים. What is the problem? Up here, it's me. What's the problem? Up. Put me away. טוב, התושבים פה לא אוהבים שמזכירים להם את הנאצים. Don't touch the camera. Don't touch the camera. Up here. Don't touch the camera. What's your problem? הסיפור היה ששני מורים בבית הספר הזה התריעו שילדים פה נוהגים לברך זה את זה וגם את המורים במועל יד בתוספת הייל היטלר. Wir sind Lehrende an einer Schule gewesen, in der rechtsextreme Äußerungen, Handlungen, Parolen, Homophobie, Sexismus an der Tagesordnung waren und sind. Und wir haben das Ganze öffentlich gemacht. Und seitdem haben wir mit Bedrohungen und Beleidigungen und eben ziemlich schweren הינדנסים zu kämpfen. מדובר בשני המורים האלה, לורה ניקל ומקס טסקה, שבסוף אפריל פוצצו סיפור מטריד. ילדים בבית הספר שלהם חוקקים צלבי קרס על רעיתי המוסד, מציירים ציורים בשבחו של הפירר, מחליפים בוואטסאפ מדבקות של היטלר, ובכלל, היד שלהם נוטה להזדקר לשמיים כשהם מצטלמים יחד או מברכים זה את זה. המוסד התעלם, ה-AfD יצא למבצע נקמה במורים. אז wir erleben Anfeindungen sowohl in der Schule als auch in Wohnort Nähe und Schulort Nähe. Das sind Beleidigungen, Diffamierungen seitens der AfD, der uns als linksradikale Denunzianten dasteht, weil wir für demokratische Werte einstehen. משום מקום החלו להופיע פוסטרים בעיר, תסתלקו מכאן לברלין, מה שאכן קרה. שני המורים לא ימשיכו בבית ספרם גם בשנה הבאה. אנחנו ממשיכים את המסע בארץ ה-AfD, ארץ הימין הקיצוני בגרמניה, גשום פה גם באוגוסט, ונכנסים למכוניתו של הורסט לומאייר, רוקיסט ולוחם ותיק בנאו-נאצי. הלו, הורסט! How are you? You are a famous horse. Come in. Hi, thank you so much, thank you. אנחנו נוסעים עם הורסט בכבישי מדינת המחוז מקלנבורג מערב פומרניה, מדינה צפונית. פה עדיין ה-AfD מחזיק ב-17% בלבד ממושבי הפרלמנט. אך מדובר במחוז מזרח גרמני לשעבר, צופים גם פה זינוק אדיר לימין הקיצוני בבחירות הבאות. אבל הורסט והכפר שלו ימל זה כבר סיפור שונה לגמרי. הורסט, ביטה. Yeah, here on the left side, it's a Nazi grill. Barbecue? Yes, Nazi grill. Okay. Ich hab geholt haben, also hinter der Portelle steht jetzt auch noch mal ein Nazi Haus. Aha. Okay. Okay, und jetzt fahren wir weiter. הגשם פסק, הורסט לוקח אותנו לסיור מודרך בכפר הקטן שלו ימל, רק כמה עשרות תושבים, אבל מה שמחבר בין רובם, החיבה לימים עבר, ולימים מאוד מסוימים. On the left side, firma, auch Nazis. Auch Nazis? Ja, auch Nazis, ja. Okay. Eine Baufirma, große Baufirma. Okay. Hier Nazi, dort Nazi. So many Nazis, Horst. Ich bin Jude. The big fucking Nazi town here. Das ist Jamil. Das ist Jamil, ja. Da hinten ist Krüger. Ach, ist Krüger. Aha, Herr Krüger. Herr Krüger, genau. Famous Herr Krüger.
מיד אספר לכם על הר קרוגר, שכן של משפחת לומאייר, שהגיע לבית הכפרי הזה ב-2004, אבל ראשית לכל זמן לפגוש את בריגיט, רעייתו של הורסט, שותפה מלאה למפעל האנטי-נאצי שהוקם. Hello, בריגיט. Hi, nice to meet you. How are the neighbors here? Die Nachbarn sind, wie glaube ich, mittlerweile die halbe Welt weiß, beinharte Rechtsextremisten. Ja, Neonazis, sie bezeichnen sich selber als Nazis, ganz mit stolz geschwellter Brust. Und sind Leute, die unser System, unsere demokratische Gesellschaft hier unterwandern und abschaffen wollen. עדיף לא להסתובב עם מצלמה גלויה בימל. התושבים לא אוהבים כבר שריכז אליו אנשי ימין קיצוני. על השלט המרכזי סיסמה לאומנית, לבבות המקלנבורגרים נאמנים, הרוח שרה על החופש. המשפחה מצוירת בסגנון הארי הישן והרע, על הגג הדגל היחיד שאפשר להניף בלי להסתבך עם החוק. דגל הרייך השני, ששימש את היטלר שנתיים לתוך כהונתו. רוצים עוד ראיות? הנה שלט דרכים שמשום המפנה לכפר הולדתו של הצורר. ועד לפני כמה שנים המסעית שחנתה פה עם לוחית הרישוי ימל 88H היא האות השמינית. ו-88 הוא סמל מוכר לציון הייל היטלר. If I go and tell them you're Nazi, will they be offended or they... Sehr stolz darauf, dass sie Nazis sind. Sie bezeichnen sich selber als Nazis. Einer derjenigen aus dem Dorf hier wurde mal angeklagt vor einem hiesigen Gericht und hatte dann nach der Urteilsverkündung, als er zu einer Geldstrafe verurteilt worden war, ganz stolz Medienvertretern gegenüber gesagt, ja, ich bin Nazi und ich bin stolz darauf. חזרה לדגל המתנוסס בגאון של הרייך השני. שמים לב ללוגו הקטן פה מימין למטה, זה הלוגו של חברת ההריסות של הר קרוגר. קרוגר הריסות כתוב כאן. רוצים לראות את הלוגו הישן של קרוגר הריסות? הנה, שמים לב מה מנצץ הפטיש של הר קרוגר, נכון, את סמל המגן דוד היהודי. וזה מר קרוגר בעצמו. Siehst du dich selber als, als Neonazi? Schwer zu sagen. Ich weiß nicht, ich kann den Begriff Neonazi für mich gar nicht definieren. Für mich ist der, der Leitsatz eben Gewalt ja oder Gewalt nein. בשיחה עם כתב הטלוויזיה הציבורית, קרוגר לא מתנער מהתואר נאו-נאצי. מבחינתו זו שאלה של אלים או לא אלים. Und Gewalt ja oder Gewalt nein? Bei mir? Ja. Ja, früher habe ich nichts ausgelassen, das sage ich mal so. Aber heute, ich bin 40 Jahre alt, ich habe 3 Kinder. Was soll ich mich noch rumprügeln? קרוגר טוען שבעבר לא פסל דבר, וזה לא שאנחנו חלילה קושרים בין הדברים, אבל זה מה שקרה לאסם של הורסט בריגיט לומאייר באחד הלילות לפני כמה שנים. מישהו רמז להם משהו, אז הם החליטו לעשות פסטיבל. פסטיבל אנטי-נאצי. Singing love is coming down to those who... So what was the idea behind the festival? You chose to fight them here. Yeah. You're brave. Natürlich was mit unserer eigenen persönlichen Geschichte zu tun. Wir sind beide Kinder von Menschen, die in der NS-Zeit in Deutschland, wenn nicht gar tätig, so zumindest Mitläufer waren. Und sowas möchten wir uns selber nicht vorwerfen lassen, dass wir Mitläufer irgendeiner Bewegung sind, die unsere Demokratie zerstören will. בריגיט והורסט מקיימים את הפסטיבל לדמוקרטיה וסובלנות בימל כל שנה זה 15 שנה, למעט שנת הקורונה. במשך יומיים בסוף כל אוגוסט מגיעות לכאן להקות רוק ומעריצים שונאי נאצים. הם עושים פה את המוזיקה הכי רועשת שאפשר כדי להכניס טוב טוב לאוזניים של השכנים שהנאציזם לא יעבור, לפחות לא בקלות. Da unten haben wir denn unser Infield, da hinten steht denn die Bühne und da hier ist die Party denn quasi, ne? So. And this is the place for 2500. Oh, it's 3000 3000 people. 3000. Yeah, kleine Woodstock. A little Woodstock, yeah. So maybe there is a fear 363 days a year and then 2 days you feel like ah. Ja, so ungefähr ist es tatsächlich. Zumindest gibt uns das Festival und die tausende Leute, die hier sind und unsere Sache unterstützen und die uns unterstützen mental sehr viel Kraft für den Rest des Jahres, ja. Das ist uns sehr wichtig. Ja, eigentlich stärken wir uns gegenseitig und das gibt uns unheimlich viel Kraft. Also bis weit ins darauffolgende Jahr, wie gesagt, nach dem Festival, jetzt vor dem Festival. Und das ist schon enorm. Also da kann man schon so ein bisschen süchtig sein. Alles gut, alles gut. Das waren ja riesen Scheune, größer als unser Haus. 11 Meter in der Breite, 24 Meter in der Länge, 10 Meter hoch. Ein riesen Teil.
רגע לפני שנפרדים, הורסט לוקח אותנו לאתר שבו הוצא את המתבן. מהעצים השרופים עשו אנדרטה. Can I ask you, is there a fear that one of these days they'll get tired of this and come back? Also ich glaube nicht. Es ist nicht auszuschließen. So far? Ja, ja, ja. So far. Ich hoffe nicht. Let's hope. Thank you so, so much. Vielen Dank. Nicht dafür. And good luck with the festival. Ja, ja, okay. ואנחנו חוזרים לכאן, אם לא ידעתם בישראל, החוק מאפשר להורים ללמד נהיגה את הילדים שלהם בעצמם, בלי צורך במורה נהיגה, אלא שתנאי חדש בחוק הזה מחייב לבטח את הילד כשהבעיה, חברות הביטוח מסרבות, ואז ההורים שביקשו לחסוך אלפי שקלים על מורה, פשוט נאלצים לוותר. עופר חלפון על המאבק הזה. טוב, בואי נתחיל נסיעה. מבט למראה. תות שמאל, סי לשלום. הצלחה. בעוד כמה שבועות אחינועם לייבוביץ' תיגש לטסט. מי שיגיש אותה הוא אבא צביקה. בסדר, עכשיו אנחנו ניכנס כאן, נבצע חניה בין צו, בסדר? לרוורס, קדימה. וזאת לא הפעם הראשונה שצביקה מגיש את ילדיו למבחני נהיגה. אחינועם היא כבר הרביעית. זה גם משתלם, זאת אומרת, מי שיש לו כמה ילדים ברצף, ההתקנה של המערכת באוטו והירידת ערך של האוטו, אני מעריך ייצאו פחות מאשר ללמד, לשלם על לימודי נהיגה לשניים, שלושה ילדים במעלה. לפני כמה שנים החליט צביקה בהתאם לחוק שקיים ללמד את ילדיו נהיגה. לשם כך הוא הכשיר את הרכב המשפחתי לעניין. החוויה התחילה בהמון בירוקרטיה מול משרד הרישוי, זאת אומרת להשיג את ההיתר הדרכה, זה להשיג אוטו עם מנגנון הדרכת נהיגה או לקנות כזה ממורה לנהיגה, שזה לא פשוט בירוקרטית, או להתקין בעצמך את המערכת. במשך הזמן שהילדים שלו על ההגה הם צוברים שעות ניסיון רבות. אתמול נסענו בלך לגולן, בעליות, וכן, הרבה פעמים בחופשה משפחתית, מתי שיוצא עכשיו בחופש, כל פעם שנוסעים, אז כאילו זה גם מנצל את הזמן, במקום סתם בנסיעה, אני כבר לומדת נהיגה. גם צוהר מירושלים רוצה להוציא רישיון בקרוב. האמת שבסוף החלום שלי זה ג'יפ ורוד. היא רצתה לעשות את זה עם אבא שלה, אבל בינתיים הוא לא קיבל את ההיתר ללימוד נהיגה פרטי, ממנהל המחוז של משרד הרישוי בירושלים. כן, זה באמת קצת מעצבן, כאילו, יש לי חברות ששילמו 10,000 שקל על שיעורי נהיגה, וזה מטורף. להורים שלי יש 6 ילדים, זה מלא כסף. זו הוצאה שחבל, אני גם הרבה יותר סומכת על אבא שלי מאשר מישהו שאני לא מכירה. לפני כמה חודשים נכנס במסגרת ההיתר סעיף חדש שבו צריך לרשום גם את שמו של הילד שלומד בתעודת הביטוח. כאן אומר חגי, נעצר העסק. חברת הביטוח לא מאפשרת להורה לרשום את הילד בתור המבוטח, למרות שלפי החוק זה מותר וזה חוקי וזה תקין, וזה היה נהוג ככה במדינה כבר עשרות עשרות שנים. אחראי המחוזי אמר שהוא לא, ברגע שהוא לא מקבל את הסעיף הזה מחברת הביטוח, הוא לא יכול להתקדם. יפה, שימי לב לעמוד, שימי לב לרכב שלידך, לאט לאט. מצוין. צביקה לעומת זאת עוד הספיק לקבל את ההיתר המבוקש, ובכך הוא חוסך הרבה כסף וגם צובר יותר שעות איכות עם אחינועם. זה פתאום אתה מקבל 20-30 שעות פלוס לשבת עם המתבגר שלך, הוא חייב ברגעים אלה לעשות מה שאתה אומר לו, זה חוויה שלא מקבלים אותה הרבה, אהבתי לנצל את זה. התנאי לקבלת היתר לימוד נהיגה מותנה בכך שמדובר בהורה בלבד, היתרונות הם גדולים, במיוחד כשהמחיר הסופי מגיע לאלפי שקלים, עוד לפני שנאלצים במקרים מסוימים לעבור כמה טסטים. שיעור נהיגה עורך קרוב לשעה עם הורי מקצועי, אבל עם ההורים הנסיעה יכולה להיות ארוכה הרבה יותר, דבר שמקנה למתלמדים מיומנות בפרק זמן קצר יותר. אלא שכעת הורים כמו חגי נמצאים בין הכיסאות, בעקבות אותו סעיף שמונע מהם לבטח את ילדיהם. אז לפני כן היה ביטוח, למרות שלא היה את השם של הילד, והיום אין אפשרות כזאת, כי חברת הביטוח לא מוכנה להכניס את השם של הילד. עד כמה הכבישים הצפופים והעצבים בדרכים יכולים לאפשר להורה להעביר שיעור באופן נינוח, לא ברור. אבל אם יש אפשרות כזאת בחוק, מדוע לא לממש אותה? ממש בקרוב סרי לנקה היה דחם לחופשה במרכז של 6 שעות טיסה, במרחק של 6 שעות טיסה בלבד מישראל. אוהבי הגלישה והחופים יוכלו להגיע לאי הקסום הזה בטיסה ישירה. שרון עידן כתבנו עם המחירים והפרטים. שלום, אני מסרי לנקה.
אחרי שנים של דיבורים זה באמת קורה. טיסות ישירות מישראל לסרי לנקה כבר בתוך חודשיים. I would like to invite everyone from Israel. This is peaceful country. This is big news for us. I hope you guys also. ארקיע הודיעה היום כי תתחיל לטוס לסרי לנקה בטיסות ישירות כבר במהלך אוקטובר, יעד שאלפים רבים הגיעו אליו מישראל בשנים האחרונות, אבל רק בטיסות קונקשן ארוכות. בזכות קיצור הנתיב מעל ערב הסעודית, גם מטוסים קטנים יותר יוכלו כעת להגיע בטיסה הישירה. אנחנו מציעים את סרי לנקה החל מ-31 לאוקטובר בטיסה של 6.25 שעות בלבד, בהחלט בשורה לישראלי שאוהב לגלות עולם, יעדים חדשים. אנחנו נראה הרבה זוגות צעירים, ירח דבש, גם משפחות שייצאו לחופשה. כבר בחופשת חנוכה, אנחנו כבר היום זיהינו עשרות הזמנות לחופשת חנוכה של משפחות שרוצות להגיע לאי. סרי לנקה נחשבת לאחד האיים היפים בעולם. היא ידועה בעיקר בחופים, אתרי הגלישה, אבל בכלל בטבע יוצא הדופן שלה, הכולל גם טיולי ספארי, ובאמת יש בה הכל. בשנים האחרונות הפכה לאחד היעדים שמשפחות מכל העולם מטיילות בו. There is main attraction. We do have hiking and hillside, waterfalls, rafting. I know Israeli very much like to do the surfing. All the year you can do the surfing in Sri Lanka. לסרי לנקה יצאו בשנה מעל 30 אלף ישראלים, לרוב גולשי עגלים. סרי לנקה ידועה כבירת גולשי עגלים העולמית, אבל לא רק. סרי לנקה מציעה חופים תחולים, קולינריה משובחת, בהחלט אחד היעדים האטרקטיביים בעולם, אני חושב. ואנחנו נראה גם גידול בכמות הישראלים שייצאו ליעד בזכות הטיסות הישירות. החברה תפעיל בשלב ראשון טיסה שבועית מתל אביב בימי שלישי ומסרי לנקה בימי רביעי. התדירות בהחלט צפויה לעלות, משך הטיסה 6 שעות בלבד. כבר מהיום שעלינו אנחנו מזהים ביקושים של מאות ישראלים שרוצים כבר לצאת בטיסה ישירה, ואנחנו נגדיל את היצע הטיסות לפעמיים ואף ל3 בשבוע. מי שרוצה לתכנן לעצמו, בעיקר בפיקים, בעיקר בעונת גולשי עגלים, שהיא עונה מאוד מסוימת, כבר עכשיו כדאי לו להזמין טיסה ישירה לסרי לנקה, כי מספר המקומות יהיה יחסית מצומצם. מחיר הטיסה יתחיל ב-$600, חבילות במלון 5 כוכבים על בסיס לינה וארוחת בוקר, למשל במלון הקינסבורי הוטל בקולומבו, לאדם בחדר זוגי, יעלה ל7 לילות, $899. בשיא העונה, הישראלים שיצאו לסרי לנקה שילמו הרבה מעל $1,000 לטיסה הלוך ושוב, ולכן גם הטיסות, בזכות קיצור הנתיב, בזכות מטוס צר גוף שאנחנו נפעיל ליד, נחתכות בחצי. עכשיו נוכל לחכות ולראות האם עוד חברות, ובהן חברות התעופה הסרילנקיות, גם הן יתחילו להפעיל טיסות לישראל, מה שבטוח, כבר באוקטובר, מהצד הישראלי, זה בהחלט יקרה. יופי. מיד נהיה מתחזית כאן אצלנו, אבל קודם למזג האוויר המשוגע ברחבי העולם, ולתיעוד הזה שמגיע מאלסקה, שיטפונות ענק הובילו לקריסה של בית בשלמותו לתוך המים הגואשים, וקרחון שנשבר גרם לזרם המים האדיר הזה שאתם רואים. עכשיו התחזית עם שרון וקסלר. התחזית משודרת בחסות סטאריקס, גם לפרגולה, לישון עם סטאר, כוכבית 2230. החיים יפים בכפר שמריהו, נווה אביב, בית לאזרחים ותיקים, כוכבית 8447. לגור קרוב לים, שיווק מגרשים ברוב היוקרה חדש בנתניה, שירת הים. שלום לכם וערב טוב, מזג אוויר קיצי, וצריך להודות, קיצי סביר, קצת חם מעל הממוצע, ולאורך מישור החוף בשפלה, אחוזי הלחות לא כאלה נוראים, 60% לחות, 55%, זה לגמרי לגמרי בסדר, יחסית לקיץ, ידענו ימים גרועים יותר, אז עכשיו יחסית זה סביר, מחר אפילו צפויה לנו ירידה קלה בטמפרטורות, אז בואו נתחיל עם מה שצפוי לנו הלילה ומחר, משלל אזורי הארץ, אז בואו נתחיל בירושלים, 31 מעלות מחר בירושלים, תל אביב 30 מעלות, בלוד 32 מעלות, והנה כבר מה שקורה בצפון, בדרום, אז באזורים הצפוניים מחר, אנחנו מצפים ל-28 עד 34 מעלות, זה אחרי איזושהי ירידה קלה בטמפרטורות, באזורים הדרומיים 42 מעלות, והנה כבר מה שצפוי לנו ביתר ימי השבוע, אז אנחנו מדברים על זה שגם מחר, גם אחרותיים, ירידה מאוד קלה בטמפרטורות, היא נראית פה דרמטית, היא לא מאוד דרמטית, זה ירידה של ככה מעלה 2, אולי אפילו 3, מה שיוביל אותנו חזרה לטמפרטורות ממוצעות לעונה, גם בירושלים, גם בתל אביב, הממוצע בתקופה הזאת זה 30 מעלות, כך שבכל מקרה, גם אחרי הירידה בטמפרטורות זה עדיין חם, שבת,
מה לעשות, שוב התחמם. עד כאן, וערב טוב. התחזית משודרת בחסות לגור קרוב לים, שיווק מגרשים ברוב היוקרה חדש בנתניה, שירת הים. החיים יפים בכפר שמריהו, נווה אביב, בית לאזרחים ותיקים, כוכבית 8447. סטאר איקס, גם לפרגולה, לישון עם סטאר, כוכבית 2230. עד כאן חדשות הערב, המהדורה שלנו משודרת בכל ערב, גם בכאן רשת ב', את כל הכתבות והמשדרים שלנו תוכלו למצוא גם באתר וביישומון כאן ובכאן בוקס. מיד אחרינו, בואו לאכול איתי, ערב נעים שיהיה לכם, להתראות.